מספרים על רבנו אלבך, רבי יוסי סירקיש, היה דור לפני הבעל שם טוב. הוא היה צדיק יסוד עולם. הוא היה גדול הפוסקים בדור שלו. אבל יותר משהו היה גדול הפוסקים, הוא היה ראש הצדיקים הנסתרים באותו הדור, לפני הבעל שם טוב הקדוש. היה חתיכה לקדושה. הלוואי עלינו איזה ניצוץ מהקדוש הזה. זכות ההגן עלינו ולבנינו. אמרו עליו, תשמעו דבר פלא, תחזיקו טוב עכשיו. כל חולה שהיו מכניסים לארבע עמות של הרב, רבי יוסי סירקיש באלבך, בזמן שהיה לומד תורה, היה מתרפא. תביא גוסס, מורדם ומונשם שנתיים, אף אחד לא נותן לו חצי סיכוי. שים אותו 10 דקות רבע שעה על הלונקה, בתוך ארבע עמות של אלבך בזמן שהוא לומד תורה. אלבך בכלל לא מרגיש כלום. הוא לא ראה אותו, לא שם לב, לא שם יד על הראש, לא מי שברך לו כלום, רק נכנס לארבע עמות של אלבך. 5 דקות, 10 דקות רבע שעה, מתמתח, פותח את העיניים, מה אני עושה כאן? בום, תולש את זה, זה קם, הולך הביתה. אז פעם שאלתי את אבא, אמרתי לאבא, איך אתה מסביר הדבר הזה? מה הביאור בזה? אמר דבר נפלא מאוד. צדיק אמת, חסיד וקדוש, זכותו יגן עליו. בגלל שכל מה שהוא עושה זה לשם שמיים, ורק לשם שמיים, תמיד 400 סביבו מתפשט אוויר גן עדן. אוויר גן עדן, יש בו כל הרפואות. אבל, חוץ מהכבוד, אין רשע בישראל. קהל הזה כאן, כולם קדושים וטהורים וצדיקים. רשע שמגיע, כמו למשל עשיו. ואיך ירד יצחק חרדה גדולה? למה? מקודם נכנס יעקב, נכנס עם הכל, רוחות של גן עדן. עכשיו נכנס עשיו, נכנס איתו, כל הגיהנום. לכן בתוך 400 של הרשע מתפשט אוויר של גיהנום. אבל ב-400 של הצדיק מתפשט אוויר של גן עדן.